הבן אדם גמור, אין מה להגיד. גמר לעצמו את החיים. ואני אומר לו, ארז, תדע מתי לעצור. ארז, זה לא חוכמה רק להיכנס בכל הכוח. יכל לצאת ממנו משהו. אני לא יודע מאיפה, איך הצלחת ואתה קוסם, איך הצלחת להרגיע את הכסף לאירוע הזה, ואגב, כאילו, מה שביקשת ממני, אחי, אין לי סכומים כאלה. בן אדם, איך הגעת כאילו, איך הגעת לחוב הזה? ארז, מה יהיה ארז? לא חבל, תגיד לי, אתה לא חבל? אתה חייב כסף לאנשים. בעולם שלי מי שחייב כסף צריך להחזיר את הכסף, אחרת יש לזה השלכות. כשהוא חייב כסף? אני אומר שב-21 הבנקים קורסים. תשמע, ארז שם הגיע לתחתית הבור. זה לא יעבוד. אני לוקח את הכסף שלי ובורח פה מארץ. שבוע בגרמניה עכשיו. לא, ארז הוא גמור. נשמע לכם, לא יודע איפה החתולה הזאת, איזה חתולה, לא יודע כלום. אני וארז, אנחנו חברים מאוד מאוד טובים הרבה זמן. כאילו, חברים. לא... מכירים סך הכל, כאילו... לא שאם אני, היפותטית, הייתי מסתבך עם, נגיד, עולם תחתון באיזה אימור, אז הייתי מבקש ממך שתעזור לי, או ש... אין ברירה, צריך לעזור לארז. מה זאת אומרת? נראה לי תנו לי על זה כמה שקלים. צריכים כל מה שאפשר. עצוב, אני אגיד לכם את האמת, עצוב הקטע הזה. מה זה היה? הפרויקט של הטמפונים לארנבים או הפרויקט של המצופים לסוסי ים? ידעתי. מקווה שיהיה בסדר. קורי, ארז, אהובים שלי, אתם יודעים כמה אני אוהב אתכם. אין דבר בעולם שאני לא אעשה בשבילכם. שום דבר לא יבוא בינינו. אני אהיה שם בשבילכם תמיד, לא משנה מה, ושמעתי שעברו כמה דברים. אבל עליי אתם יכולים לסמוך. אוהב אתכם. זה בעצם אחד לחודש, בגפן, זה שם ליד מזכרת בתיה. אז אני מבין שאתה פשוט צובר חובות אצל כל כך הרבה אנשים ונעלם. אז תשמע ארז, במקרה שלך, אני יודע שאתה מתחתן, ככה סיפרו לי. שמעתי גם הולכת להיות חתונה יקרה, אז כסף לחתונה אני מבין שיש לך. אבל להחזיר כסף של פוקר, של חבות אחרים, אין לך, אתה נעלם, אז תשמע מה נעשה. אני לא יודע בדיוק מתי החתונה יוצאת, אני מניח שיעדכנו אותי גם בזה, אבל אם הכסף לא יחזור עד החתונה, אני כנראה אגיע לחתונה. לצערנו לא נוכל להגיע לחתונה עקב פרויקט שאני מנהל. 77, 78, 79, 80. ארז וקורין, מזל טוב, אני שמח בשבילכם. ארז, שמעתי מה קרה, אני מצטער, תשמע, זה גדול גם עליי, סכומים כאלה זה מטורף, אני מקווה שתצא מזה, ואתה יודע, נדבר. ארז, הכל יהיה בסדר. דיברתי בדורנים, תהיה חייב להם כמה טובות, 10-20 שנה הכל יהיה בסדר. החיים נהיו גיהנום. תשמע, זה מפחיד. אני כבר לא מדבר על מספר פעמים שהדביקו לי ביצה סרוחה על האוטו, הטלפונים ב3 בבוקר שמתנתקים, הילדות פוחדות לצאת מהבית. מה הקטע? אבל למה אני צריך לספוג את כל האיומים האלה? שלחו לי ראש של עכבר. קורין, תקשיבי, תבדקי טוב עם הבחור הזה. מי הבחור הזה שמתחתנת איתו? כי שאני לא הוא, אבל אני אוכל מספיק בגללו. אוקיי? אז תבדקי את זה עכשיו, לפני שיהיה מאוחר מדי. מאוחר מדי? מתי רואה את זה? היא רואה את זה בחתונה. מזל טוב, שיהיה מזל טוב. לא, באמת שיהיה מזל טוב, שיהיה... אבל תבדקו שם מה קורה, בסדר? וארז, עזוב אותי, לך, תסגור את העניינים האלה ותשחרר. די, אני לא יכול לחיות ככה, מספיק. הוא דווקא גבר רומנטי, הוא דווקא גבר רומנטי, הוא דווקא גבר רומנטי.
רוצה בלב להביא פרחים וקופסאות עם ממתקים, אפילו אמוציונלי, אפילו